חדשות הבוקר, תודה רבה שאתם איתנו. עכשיו אנחנו לפינה שלנו שיעור פרטי. בכל בוקר, אתם יודעים, אנחנו מארחים את האנשים הכי מעניינים להרצאה. הבוקר הדוקטור לביולוגיה חנן שטיין, שיסביר לנו איך מיליוני שנים של אבולוציה, איך כל זה קשור להחלטות שכל אחד ואחד מאיתנו מקבל ביום-יום, לרגשות שלנו, ולמה רובנו לא מספיק מאושרים. שיעור פרטי, מתחילים. שלום לכולם. אנחנו נדבר היום על האבולוציה של הנפש, או מי שולט בחיים שלנו, ברוח ספר שכתבתי ששמו האדם החופשי. כששואלים את השאלה מה זה, התשובה בדרך כלל תהיה צבת ים, אבל התשובה הנכונה יותר היא זוהי מכונה משוכללת ליצירת צבי ים. ומי אלו? אלו זוג ברדלסים, אבל למעשה אלו זוג מכונות בנויות פחמן, שעבודתן היחידה היא לשכפל את עצמן, זאת אומרת לייצר ברדלסים. האם זהו גן עדן? אנחנו חיים את חיינו בתוך עולם טבע מופלא שמורכב כולו ממכונות משוכללות, בנויות פחמן בעיקר, שהתפתחו זו מזו בתהליך האבולוציה במשך כ4 מיליארד שנים, והמומחיות היחידה שלהן היא לשכפל את עצמן. זהו איננו גן עדן, זה שדה קרב שבו כולם נלחמים בכולם, שהמטרה העליונה שלהם היא להשתכפל. על פי הזרם, אנחנו חלק כמובן מהעולם הטבע הזה. על פי הזרם המרכזי במדע, האדם נפרד מהשימפנזה לפני כ5 מיליון שנים. עשיתי כאן השוואת רצפי חלבונים מ3 מינים מן הסוג שימפנזה, שזה אדם, שימפנזה ובונובו. חלבונים זה מה שנוצר מה-DNA, הם מסומנים באותיות. סתם לצורך התרשמות, האותיות באפור הן זהות בינינו ובין שימפנזה ובין בונובו, שזה שימפנזה גמדי, והאזורים הלבנים הם, שהם מועטים מאוד, אתם רואים 3 או 4 שונות, הם שונים. ואם לא מצא חן בעיניכם שאנחנו דומים לשימפנזה, הרי השוואת חלבונים מאדם ומשמר אפייה פשוט. שמר האפייה הוא למטה, ומה שבכחול אלו הם חומצות אמיניות זהות, והאזורים שהם בתכלת הם חומצות שונות. יש לנו ולשמר אפייה או שמר בירה אזורים מאוד מאוד דומים. כעת, המכונות האלה שנוצרו באבולוציה, לאט לאט התחילו לפתח מערכים של תאי עצב ומוחות. בתחילה מוחות קטנים, ולאחר מכן מוחות גדולים יותר, ואנחנו רואים כאן מוחות לפי גודל של חזיר, אדם ודולפין. למעשה אתם רואים שהמוח של דולפין הוא מהותית גדול יותר ממוח של בן אדם, והוא בהחלט מסועף יותר, יש לו שטח פנים גבוה יותר. אפשר להגיד בככה הכללה לתחושתי שאנחנו מבינים את הנפש של דולפין כמו שחזיר מבין את הנפש שלנו. בתוך המוחות האלה באופן מפליא שאיננו מוסבר כיום, הופיע מה שאנחנו מכנים נפש או תודעה. למעשה, השאלות האלה לגבי הנפש זו תעלומה מאוד גדולה למדע היום, התעלומה הכי גדולה למדע היום. ממה בנויה הנפש? באיזה תווך היא מתקיימת? איך היא קשורה למערך הפיזי של תאי העצב? התשובה מאוד פשוטה, לא יודעים, אין מושג ירוק למדע. אבל מה כן יודעים? יודעים כי הנפש מאוחזת במוח ומושפעת למשל מתרופות פסיכיאטריות ומהורמונים ומאלקטרודות. ניתן באמצעות אלקטרודה לייצר תנועה, אבל ניתן גם באמצעות אלקטרודה שמושתלת במוח ומייצרת זרם חלש, לגרום גם לרצון לייצר תנועה, שזה עניין מאוד מהותי לסיפור שלנו. ואז השאלה היא למי יש נפש. אנחנו מבינים כעת שהמושג נפש התפתח באבולוציה יחד עם המוח שלנו, כך ניתן לדבר עליו, והשאלה היא למי יש נפש, ליתוש, לפטרוזיליה. מי שיש לו כלב או דולפין יודע שיש להם עולם נפשי מפותח. ואנחנו ממשיכים את הדיון בכך שהמוח שלנו התפתח עם הנפש שלנו, כשהעיקרון המנחה הוא שיפור ההישרדות של הפרט או הקבוצה. אני אתן כמה דוגמאות במהירות של תכונות נפשיות ומשמעותן האבולוציונית. למשל, אמפתיה נחוצה להישרדות הקבוצה, תוקפנות נחוצה לציד, הגנה ועוד. אנחנו צאצאים של השימפנזים התוקפניים. אלה שלא היו תוקפניים התקשו בהבאת צאצאים ובגידולם עד בגרות. אהבה התפתחה בתחילה כאהבת אם לילדיה, נחוצה לקיום ההשקעה העצומה שנדרשת בטבע על מנת לגדל תינוק עד בגרות.
ועכשיו מגיעים לדברים יותר מעניינים. האם יש לנו רצון חופשי? הניסויים בחקר המוח, שקרויים ניסויי רצון חופשי, בהם מבקשים ממתנדב, בעוד הוא עובר דימות מוחי, בדרך כלל ב-MRI פונקציונלי, אבל בעוד אמצעים, להחליט החלטה מסוימת, לבחור להניח בין בחירה A או B, בעוד הוא עובר דימות מוח. ומסתבר שבמרבית המקרים, המחשב יודע לזהות מה תהיה התוצאה, מה תהיה ההחלטה של הנבדק, בין חצי שנייה ל7 שניות לפני שהנבדק יודע בעצמו מה תהיה ההחלטה שלו. המוח מחולק לפיקסלים תלת-ממדיים שקוראים להם ווקסלים, והווקסלים האלה, דגם הפעילות מושווה לדאטאבייס, והמחשב יודע לזהות בדרך כלל בין חצי שנייה ל7 שניות לפניך מה אתה תחליט. זה כמובן עיקר בתדהמה את המדע ויצר סוג של זעזוע בפסיכולוגיה, בתיאולוגיה ובמשפט הפלילי. מי מחליט בעצם? מי כאן מחליט? האם יש במוח שלנו איזשהו טייס אוטומטי שמקבל את ההחלטות עבורנו? התשובה היא חיובית. אני הצגתי פה את העניין באופן גרפי כדי להמחיש, כמובן שאין מידע על ייצוג פיזי של הנפש, אבל מעל התודעה שלנו, שהיא מסומנת כאן בירוק, וזה מה שאנחנו קוראים אני, יש פעילות נפשית רחבה מאוד ששמה על תודעה כאן לצורך הפשטות, קראתי לה על תודעה, והעל תודעה הזאת שולטת בהחלטות שלנו, ואני רק רוצה לציין שאין שום קשר לגיבוב ההבלים הפורנוגרפי ששמו פרויד והתת מודע. במה אנחנו יכולים לבחור בחירה חופשית? כל אחד כאן יכול לשאול את עצמו במה הוא יכול לבחור בחירה חופשית. הנטייה המינית שלו, מתי הוא כועס, עצוב, שמח, במי הוא מתאהב, מה הוא רוצה לאכול. אתם תגלו שהדברים האלה נכפו עליכם, אין לכם יכולת לבחור בחירה חופשית בדברים הללו. העל תודעה הזו שולטת בהחלטותינו, ברצונות שלנו, בתשוקותינו. לאבולוציה יש ניסיון מצטבר של מאות מיליוני שנים בקבלת ההחלטות הנכונות, והוא מזוקק אל תוך מבנה הנפש שבאמצעותם פועלת התודעה. העל תודעה זאת היא בעצם סוכנת בשירות האבולוציה, ואנחנו עבדים שלה. וזו הסיבה שהדיאטות לא מצליחות, ושהזוגיות נכשלת, ושהחיים רבועים בדכדוך ועוגמת נפש וגעגוע וניסיון לשפר את המצב שלנו. ובאלו אמצעים משתמשת האבולוציה בכדי לשלוט בנו. האבולוציה משתמשת ברגשות. העל תודעה משפיעה או עובדת או פועלת מעל התודעה, שזה אני, באמצעות הרגשות. עשה מה שמשמח אותך ומה שגורם לך אהבה, יימנע מלעשות מה שמפחיד אותך, מה שמעציב אותך, כעס כאשר יש צורך להגן על עצמך או על משפחתך, יהיה אמיץ ונכון להקריב את עצמך כאשר יש צורך בכך כדי להגן על קבוצתך. האבולוציה פועלת גם ברמת הקבוצה כמובן. התגעגע למי שיקר לך, ילדים, בני זוג, הורים. זכור כי סבל וכאב יהיו מנת חלקך אם תפעל כנגד רצון המלכה. אני יודע שקשה להבין את הקונטקסט הזה, את הקשר בין העל תודעה לתודעה, ולכן אתן דוגמה מהחיים, החיי היומיום שלנו ליחסים בין על תודעה ותודעה. למשל, אנחנו חולמים. כשאנחנו חולמים בחלום, אנחנו נמצאים בסוג של סרט כזה, שאנחנו לא יודעים מה עומד להתרחש בו. יש דברים שמפתיעים אותנו, יש דיאלוגים שמפתיעים אותנו, לא יודעים מה הולך לקרות, לא יודעים... איך יכול להיות שאני מופתע בסרט שהמוח שלי מייצר? אנחנו יודעים שהחלום מתרחש במוח. איך אני יכול להיות מופתע ממשהו שאני מייצר? הלוא המוח שלי זה אני. אתם כבר מבינים שהבמאי והתסריטאי האמיתי של החלום הזה היא העל תודעה. היא מייצרת את החלום שמשוגר לתודעה, שזה משהו אני קורא אני. העל תודעה הזו היא נדרשת לאבד כמות עצומה של נתונים, ובחיי היומיום היא נוהגת במקומנו, היא עושה דברים רבים במקומנו, היא מחליטה את רוב אם לא כל ההחלטות שלנו. זה מנגנון מעולה, אבל הוא מגיע אחוז בהיעדרו של רצון חופשי. ועכשיו, לאן הולכים עם זה? עכשיו שהבנו את החומר, אפשר להתעסק במצוקות החיים שלנו. מה גורם לסבל ולאושר? מה חשוב, מה לא חשוב? מה מוסרי, מה לא מוסרי? איך ניתן להשתחרר מכבלי העבדות הנפשית הזאת שלנו לעל תודעה, שתוכנתה באבולוציה, אבל בעידן המודרני למעשה ממררת לנו את החיים. ולכך אני אתן דוגמה של נושא אהוב שנוהגים לדבר עליו הרבה דברים שלדעתי אינם נכונים. האם אתם מכירים מישהו מאושר? האם אתם עצמכם מאושרים? התשובה היא בדרך כלל לעתים נדירות ולפרקי זמן קצרים. והסיבה לכך פשוטה.
האבולוציה לא אוהבת אנשים מאושרים. אנשים מאושרים עושים פחות ילדים. אנשים שוכבים בים בסבבה עם הבירה שלהם, והם לא עסוקים בטיפוס המתמיד בעולם הכלכלי, בסולם הכלכלי-חברתי, הם עושים פחות ילדים, וזה היה נכון גם שהולכים 100,000 שנה אחורה, והאבולוציה לא אוהבת אותם. וגם שימו לב שמבחינת אטרקטיביות של בני זוג, הרבה פעמים אנחנו לא מעדיפים בני זוג שמסתפקים במועט ובמה שיש להם. בני זוג יותר אטרקטיביים זה אלה שעוסקים באופן תדיר בטיפוס במעלה הסולם הכלכלי-חברתי. העושר הזה הוא אינו אלא אשליה שהמציאה האבולוציה על מנת לשמור אותנו לא מרוצים ולא מסופקים. הוא בנוי על נוירוטרנסמיטרים והורמונים שמתוכנתים לרדת מהר, ולכן כל סיפור העושר מתרחש מעט מאוד ומפסיק מהר מאוד. יש לכך סיבה, ולכן לכן העבדות הזאת שלנו, אוי, זה בן זוג לא מתאים, אני לא בטוח ביחסים, אני כן בטוח, אני לא, אני מתגעגע למשהו אחר. לצערנו, אהבת האמת מחזיקה מעמד חודשים ספורים. השליחים העצביים, הנוירוטרנסמיטרים הללו וההורמונים שבבסיס האהבה במוח יורדים ברמתם עם הזמן הזה באופן מתוכנן על ידי האבולוציה, דרך העל-תודעה ששולטת בנו. וכך יורדות גם תחושות האופוריה ועולה הספק, הדכדוך והגעגוע. תודה רבה. וואו. אפשר שאלות? כן. תבדוק לי את המוח רגע? לא, אבל... זה נורא עצוב מה שאמרת. זאת אומרת, אני מתכוון לעניין העושר. אני אגיד לך, אני לא חושב שזה עצוב, אני חושב שברגע שמבינים את המנגנון, כמו בכל דבר, ניתן להתמודד איתו. ניתן להבין שאתה נשלט על ידי משהו, כמה שזה נשמע זה. אז איך? זה מסובך להסביר בשתי דקות, אבל לכן כתבתי את הספר. זה דיון קצת מורכב. אבל כמו בכל דבר, שאתה מבין את המנגנון, שאתה יודע איך עובד המנגנון ומה קורה, יש לך אפשרות לרפלקציה. אנחנו מדברים הרבה על רפלקציה, אבל הרפלקציה הזאת היא מאוד מהותית. היא נדרשת בחיים האמיתיים שלנו גם. אוקיי, ריטה? לא, אז באמת באיזה צדדים בחיים שלך כן יש לך שליטה, כי אתה טוען שאין לנו שליטה בדבר. אנחנו לא מחליטים שום דבר עצמאית, הכל נקבע על ידי איזשהו גורם על-תודעתי. אז לא, והרצונות שלנו והמאוויים שלנו מביאים אותנו להיות לא מאושרים בעצם, זה מה שאתה אומר. בהחלט. אנחנו מתוכנתים לא להסתפק במה שיש לנו ולרדוף כל הזמן אחרי היעד הבא. זה לא משנה כמה בן אדם עשיר וכמה הוא סבבה וכמה טוב לו וכמה זה. הוא לא יהיה מרוצה תוך זמן קצר, הוא יתחיל להתגעגע למשהו בלתי מושג ולא קיים. וזה מתוכנן. אבל אני שואלת איך אפשר להתגבר על זה? ומה אנחנו כן בוחרים? אני אגיד בקצרה. יש מה שנקרא חינוך עצמי. כשאנחנו מכירים אותו, אם אתה מפחד לצנוח, אז אתה יכול לעבוד על עצמך ולהביא את עצמך לצניחה. אם אתה מפחד להתחיל עם בחורה, אז אתה יכול לעבוד על עצמך, אבל בזמן אמת, במסיבה, מי שיחליט למי אתה תיגש ומה אתה תגיד, זה לא אתה, זה על תודעה שלך. אבל יש אינטראקציה, ואתה יכול לעשות סוג של תכנות מסוים. אם אתה יודע... זה ללכת נגד האינסטינקטים של עצמך? זה לא רק אינסטינקטים, זה גם... טוב. זה תכנות אמיתי. יש לנו שאלה מהבית, בזום מצטרפת לנו שרית אסיף ברדה. היי, שלום. היי, בוקר טוב. בבקשה, השאלה שלך. רציתי לדעת בעצם איך השליטה של העל-תודעה בקבלת ההחלטות באה לידי ביטוי אצל ילדים. בתור אמא זה מאוד מסקרן אותי. אצל ילדים זה הרבה יותר פשוט. הם לחלוטין רובוטים של העל-תודעה שלהם. אין להם שום יכולת לא לרפלקציה ולא לשליטה עצמית. הילדה שלי בת 4, פתאום משהו לא מוצא חן בעיניה, היא מתחילה לצעוק, וצריך להגיד לה, ירדן, תירגעי, תשלטי על עצמך. הילדים הם לחלוטין נשלטים על ידי... לכן אנחנו אומרים שכשילד גדל, המוח שלו גדל, ואז השליטה העצמית שלו משתפרת. כשאתה נכנס לכיתה א' זה קטסטרופה, וכשאתה נכנס לכיתה ח' הקטסטרופה קצת נרגעת, כי נוצרת סוג של שליטה עצמית. אבל גם השליטה העצמית הזאת, כמו שאני מסביר בספר, מוגבלת מאוד מאוד. תודה רבה, היה מרתק.